אחזור שכן אחר בהבל היופי אוי בהבל היופי ידיה שלחה בקישור זו יעל שלא הרגה את ספרה אלא ביתד בכוח ידיה. הולך אני כעת במשעול ההווה כילד ההולך לו לאיבוד כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם מחפשים עוד קרן אור שתעזור עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה הרים ראשי אשא עיניי אל ההרים במרחקים וקולי יישמע כזעקה כתפילת האדם וליבי יקרא מאין יבוא עזרי. ספר שופטים מלמד אותנו על גבורתה של יעל אשת חבר הקיני שבאה והצילה את עם ישראל כשהרגה את סיסרא במלחמתו עם ברק בן אבינועם. גבורה צבאית אינה תכונה נשית אופיינית, אך יעל התגלתה כאן גם בגבורה זו בשביל להציל את עם ישראל. בכל הדורות אנו שומעים על נשים גיבורות שבשעות קשות גילו אומץ לב ונגד כל הסיכויים הצליחו בגבורה גדולה לדאוג להמשכיות של עם ישראל. גבורתה של יעל במקום שבו אני עומדת למרגלות הר תבור היא גם גבורתה למען ארץ ישראל. אני מקבלת על עצמי לגלות גבורה אמיתית שתחזק את הקשר שלי לארץ ישראל. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנו. זו רות המואביה שנכנסה תחת כנפי השכינה, שהניחה אימה ואבותיה ואושרה, ובאה עם חמותה וקיבלה כל המצוות. לפיכך זכתה ויצא ממנה דוד, שריבה לקדוש ברוך הוא בשירות ובתשבחות. לפיכך נאמר תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערי מסע. בערב זה בתמספי למצוות אני זוכה להכיל ולקיים את המצוות באהבה ומתוך שמחה. אני זוכה להיפגש עם התורה, אני שמחה מאוד ללמוד בתלמוד תורה,
עם אבא שלי או בעצמי. לימוד התורה היא זכות שיש לי, בדרכה אני מגלה את העומק שיש בתורה. ביום כניסתי למצוות אני מקבלת עליי להמשיך בלימוד התורה ולהקפיד במצוות השם ולזכות מתוך כך ליראת שמיים ולדבקות.